ערב טוב צופות וצופים. האם הפועל באר שבע תשתדרג עם החלוץ, שלומי ארבטמן ממונס הבלגית? האם יצטרף אליו גם יוסי בן עיון מקווינס פארק רנג'רס האנגלית? ואולי נוכל לזכות לראות שוב כאן בבאר שבע את מאור מליקסון מוולנסיין הצרפתית, וגם מדברים על שחקן זר, סוף סוף קשר עושה משחק שישדרג את השורות. הרי הפועל באר שבע היא קבוצה אירופאית, הולכים לקראת אירופה, ואלונה ברקת רוצה לעלות רק עוד שלב אחד ולזכות באליפות המדינה בעונה הבאה. קוראים את הרשת מספר 44. כאן משה ניר בשידור חי וישיר. חדש בדפוס דיגיטל, הדפסת ספרים ואלבומים דיגיטליים בכריכה קשה. תנו לנו את הזכות לארוז את המילים שלכם בדרך הכי טובה ואיכותית המגיעה לכם. דפוס דיגיטל, הבלעדי באזור הדרום בהדפסת ספרים ואלבומים דיגיטליים בכריכה קשה. שלום גברת, חיפשת אותנו? גרר יורם, שירותי גרירה, תיקוני דרך והתקנת מדברים עד בית הלקוח. הלו, אני רוצה לבשר לכם שאתם לא חייבים טיפול זוגי. גם אם יש לכם רק מזדה או רק פורד, אנחנו הכתובת. שלום צופות וצופים יקרים, שלום גבי ויצמן. ערב טוב משה. פרשן הבית, שלום גם לך, ניר לזר, תקליטן, שדר רדיו דרום. די-ג'יי. זה באנגלית. כן. הוא מתברר גם שאתה אוהד הפועל באר שבע. כן. שזה שנים? חדש לך? חדש לי, אתה לא אוהד הדוק, או שאולי רק בשנה האחרונה. אני אוהד הדוק כבר כמה שנים. תלוי אם אתה מגדיר הדוק. מה, אז תספר לי אתה מה זה הדוק. הדוק זה, אתה יודע, אני עוקב אחרי הקבוצה כבר באופן רציף כבר הרבה הרבה שנים, מאז שאני ילד ואבא לקח אותי לאצטדיון. השנה באמת יצא לי ככה ש... אתה רואה, לא טעיתי, השנה. דווקא השנה יצא לי להיות גם בכל המשחקי חוץ. אבל גם שאני רואה את ההצלחות. כן, מה זה דווקא השנה? בגלל ההצלחות כמו שגבי אומר, אז... לא, היו איזה שלוש שנים שלא, באמת לא יצא לי להגיע למגרשים, אתה יודע, כל מיני עניינים אישיים וזה, אבל לפני זה הייתי נוסע למשחקי חוץ גם בליגה השנייה. לא, אין הצלחות דווקא. והעונה? מה העונה? בעקבות הניצחונות והזה, אז עוד משחק ועוד משחק. ועוד משחק ועוד משחק, ונסחפנו. אתה בעד שלומי ארבטמן להפועל באר שבע? לא, ממש לא. לא? לא. שחקן מבלגיה, מליגיונר. אבל אני הבנתי שאתה מאוכזב מהעונה שלך. אני מאוכזב ולא מאוכזב, תשמע, כל עוד היה קונה מקום שני וחצי גמר גביע בתחילת העונה הזאת, אבל... עם האוכל בתיאבון. עם האוכל בתיאבון, ועם איך שהעונה התפתחה, אפשר להגיד שכן, אפשר, יש ממה להתאכזב, מה זאת אומרת? אז אני אמרתי לו, משה, שמי כמוך עם ניסיון, שאני חושב שהעונה הזאת היא יותר גדולה מהעונה שהייתה באליפויות. מעונות האליפויות. לא, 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 אין מצב, אין מצב. מבחינת ניקוד, מבחינת סטטיסטיקה. אין מצב. עובדה, אתה אמרת את זה גם. תקשיב טוב, אני אפילו העונה של הגביע יותר טובה. אתה אמרת, מבחינת שערים, מבחינת תצוגות כדורגל, מבחינת הכל. לא, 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 לא. עכשיו לא. תקשיב. מה קרה? מבחינת מספר נקודות, זה שיא של מספר נקודות. אבל באליפות היו רק 30 משחקים, וליגה של שתי נקודות לניצחון. כמה? 36 מחזורים היו. 6 משחקים יותר. ושלוש נקודות לכל ניצחון, לא שתי נקודות בלבד. אבל בפלייאוף העליון אנחנו לא עשינו כלום.
יפה. שתי ניצחונות. אז זו הבעיה. אתה מבין? אז לא לקחנו נקודה. אחוזי ההצלחה של הפועל באר שבע עד הפלייאוף. דאחו בעקבות הפלייאוף הכושל שהקבוצה עשתה. אפילו בעונת 1997, שזכינו בגביע ומקום שלישי בליגה, רק בהפרש שערים של גול אחד מול הפועל פתח תקווה, לא מקום שני, עונה טובה יותר מהעונה הזו. אני מסכים. העונה הזו היא העונה הרביעית בטבעה. אחרי שתי אליפויות ועונת הגביע. לא נכון, קודם כל זה עובדתית. עונת צי, ששברנו שבחיים היסטורית, שבחיים לא היינו מקום שני, כן? פעם ראשונה אנחנו, זה כן. זה עונה ששברנו הרבה מיתוסים, שהתמודדנו שווה בשווה, עד לפלייאוף העליון מול מכבי תל אביב, שהיא הייתה מעומדת לכתר, וכולם היינו מאחרינו, כולם. אל תשכח איפה הייתה קריית שמונה. רגע, אבל את הכסף סופרים במדרגות, מה זה עד הפלייאוף? אז מה שקרה, כמו שאני דיברתי, וניתחנו את זה לא פעם, כדורגל זה עניין של גם כן מזל, כדורגל זה עניין של עומק ספסל, ועוד פעם אנחנו חוזרים על הדברים. אבל אל תשכח שכדורגל זה עניין של רצון של השחקנים. דומיננטי ועוגן, כמו וויליאם סוארס. אני לא רוצה לחזור אחורה. לא מדבר עכשיו על דוד זאדה. אבל למה אתה חוזר אחורה הדברים שדיברנו? פתחתי... אבל אלה הגורמים. שנייה, אבל לא רוצה. בוא תנתח, בוא תהיה אובייקטיבי עד הסוף. גבי, אני רוצה ללכת קדימה. פתחתי את התוכנית עם שלומי ארבטמן. שאלתי את מר לזר היקר. הוא אמר שהוא לא בעד שלומי ארבטמן. אתה בעד? אני בעד. למה? כן. א', היה לו חיבור טוב מאוד עם אלישע לוי בתקופה שהוא שיחק מכבי חיפה. מעולה, אז בוא נביא את כל הסגל של סכנין מהעונה שלו בסכנין. הוא כבש, הוא היה במכבי חיפה, בעונת האליפות. הוא כבש שם, הוא היה מלך השערים בצרורות. אני חושב, ליד שחקן כמו פלט, כן? אחד כמו שלומי ארבטמן, יכול להיות מאוד דומיננטי, מאוד לעזור, והרבה יותר מדובב גבאי, כן? ו... כשיש לך ספסל עומק, כשדובב גבא יבוא מהספסל ואחרים יבואו מהספסל, אז לא תהיה לנו את הבעייתיות שהייתה לנו השנה, שכשהיו חסרים לנו השחקנים במאני טיים, שלא היה לנו אותם היום, זה מה שבונים עכשיו. ניר לזר, דברי טעם. בונים עומק. אולי הוא צודק, למה? בונים ספסל עם עומק. למה ארבטמן באמת היה שם חם לפני 3 שנים, ושלומי ארבטמן זה לא מסוג החלוצים שיקחו את הקבוצה הזאת קדימה. עבר למה שהיא נמצאת. אני רוצה להגיד לך, מאור בוזגלו שיחק בבלגיה, היה כלום, כלום שם. לא היה חסר הרבה שהקריירה שלו הייתה מתחסלת. הוא הגיע לפה, עשה עונה שלא הייתה לו בחיים הזה. חבר'ה, אז בוא ננסה. למה אתה פוסל את ארבטמן? כדורגל זה עניין של... כי אני חושב שתומר סוויסה לא נופל ממנו, ותומר סוויסה כבר אצלנו בסגל. אני לא חושב שצריך לחפש מחוזות רחוקים כמו בלגיה. אז בוא נסביר לך. תומר סוויסה, מבחינת המרקם החברתי, הוא לא התחבר לקבוצה. והיה הרבה בעיות חברתיות איתו. אתה שמת לב במשחק האחרון, עם הפנדל, איך שאליאני ברדה מבקש ממנו להניח את הכדור, והוא בכל זאת מתעקש לבעוט בזה. הוא שחקן חוצפן, כשלא שילבו אותו בהתחלה בהרכב, הוא הרגיש זה, הוא התמרמר. גם רונלדו שחקן חוצפן. והיחידי ששבר את המיתוס בחדר ההלבשה, שהיה חדר ההלבשה חזק מאוד, בזכות אליאני ברדה, בזכות כל הגיבוש שהיה שם, הוא היחידי שהתמרמר על כך ומרד בכל המוסכמות. הוא לא מתאים מבחינת מרקם חברתי. לא הוא, ולא נאסה. ואיך אתה יודע שארבטמן מתאים מבחינת מרקם חברתי? אני לא יודע, אבל ארבטמן הסתדר יפה מאוד במכבי חיפה. עכשיו, אם הוא יפרח פה, אם ילך, אם הוא ישים איזה 4-5 שערים בתחילת העונה, חבל על הזמן. אז בוא נלך לבני סכנין של... בוא נלך לבני סכנין של אלישע לוי, ונבדוק את כל השחקנים שהתחברו שם לאלישע, ונביא את כולם, כי איזה יופי הם מתחברים לאלישע לוי. ארבטמן לא שיחק בסכנין. חיבור למאמן וחיבור לחדר הלבשה, זה לא סיבה להביא חלוץ. ארבטמן שיחק במכבי חיפה. הוא היה שחקן ששילמו עליו הרבה כסף, מה קרה לך? הוא היה שחקן שחווה חוזה שלו. אבל זה ליגיונר, יצא לחול, שיחק בנבחרת ישראל, אתה מזלזל בו. שיחק בנבחרת ישראל. אתה מזלזל בו, הוא... גם בוזגלו לא מזלזל חסר חלילה. הוא בן 29, הוא לא בן 200. הוא יופי של חלוץ לקבוצה אמצע טבלה ומעלה, לא לקבוצה שיש לה שאיפות להתברא גם באירופה, גם בצמרת, וללכת בשנה הבאה על כל התארים. זו דעתי בלבד. ומה לגבי קשר עושה משחק שהפועל באר שבע מדברת עם יוסי בניון, מדברת עם מאור מליקסון, מה דעתך? מאור מליקסון לפי דעתי זה אלונה חייבת לעשות הכל, וכשאני אומר הכל זה הכל. אם זה לשפוך כסף, אם זה לוותר על שחקנים, היא חייבת לעשות הכל כדי להביא את מאור מליקסון. להביא שחקן כמו מאור מליקסון, יש לזה הרבה מאוד משמעויות. זה כמעט בלתי אפשרי. דודו דהן, הסוכן שלו, אומר שיש לו הצעה פנטסטית מלגיה ורשה בפולין. בפולין הוא השחקן הכי טוב בכל הליגה, כך הוא אומר, בסכומים אדירים. מבחינת רמת כדורגל הוא הרבה מעבר מעל ליגת העל הישראלית.
והוא בכלל לא רוצה לחזור ארצה, למרות שיש לו סעיף שאם הוא חוזר, חוזר לבאר שבע, אבל ככל הנראה הוא יישאר באירופה, וזה כמעט בלתי אפשרי להביא אותו. יותר ריאלי דווקא יוסי בניון, שמתנדנד בליגה שנייה באנגליה, מתלבש בקבוצה. אבל הוא כבר כמעט נעול, כמעט 90% על מכבי חיפה. אומרים שזה לא נעול, אתמול אבי נימני אמר, שהוא כנראה מקושר איתו, יכול שזה תרגיל למסע ומתן של להלחיץ את יעקב שחר, שגם הפועל באר שבע בתמונה חזק, והפועל באר שבע דיברה עם יוסי בניון. אני לא חושב שגם ליוסי בניון, ליוסי בניון לדעתי גם אין משקעים מול אלונה ברקת, הוא לא מכיר אותה. אם הוא כועס על משהו, זה על ימי העבר עם אלי ג'ינו. ההפך, הוא אמר שאם הוא היה משחק בתקופה שאלונה הייתה, בתקופה של אלונה, שהוא היה משחק פה, אז הוא היה מתחבר והיה נשאר ולא הלך לאף קבוצה, וזה היה אחרת לגמרי. אני דיברתי היום עם גורמים בתוך הפועל באר שבע, ואמרו לי שמליקסון ובניון זה ממש קלוש שיצליחו להגיע, ואם לא, הם הולכים על שחקן זר, כרגע אין שמות, לא יודעים, קשה מאוד לאתר, למצוא. זאת תמונת המצב כרגע, מבחינת שחקני חיזוק משמעותיים. ברור, ברור, הדברים הם לא פשוטים, קשה מאוד. אין שפע של שחקנים במחירים האלה שאפשר להביא ברמה גבוהה. או שמה זה מחירים? זה בעיה בשביל אלונה מחירים? בטח, עובדה, עובדה. היא מחפשת שחקנים שהם לא תחת חוזה. אם היא רוצה אליפות והיא רוצה להשקיע, אז היא חייבת. היא מחפשת שחקנים שהם לא תחת חוזה, וזה יוצא מן הסתם שאלה שחקנים בדרך כלל כאלה שהם מבוגרים. אז לא הולכים על... לא, זה לא רציני. שהם מבוגרים. ושמות, היא יכולה להביא שמות, אבל היא לא מוכנה, היא לא מוכנה לשלם לקבוצות. אז היא לא תיקח אליפות. נכון, נכון. אם זה הראש שלה. גם אם העולם לא יצא שהיא רוצה אליפות. אתה אמרת שאלונה ברקת מונה בעונה הבאה לקחת אליפות. אני לא שמעתי את המילה כשאני אומר לך אחת ועוד אחת, אני אמרתי שתיים? לא אמרתי שתיים. אמרתי אחת ועוד אחת. כשהיא אומרת ברעיון סיום העונה שאנחנו מתכוונים לעלות שלב אחד יותר מהעונה הקודמת. מה זה אומר? למה את לא אומרת אליפות? רגע, מה זה משנה? למה? זה משנה מאוד. איזה מקום היא הייתה? מקום שני. היא רוצה לעלות שלב אחד, מקום ראשון. מקום ראשון שווה אליפות. אז את מפחדי להגיד אני רוצה אליפות. לא, היא לא יכולה. עם גישה כזאת אנחנו לא נביא אליפות. היא לא יכולה להצהיר את זה. היא לא יכולה להצהיר. תגיד לי, מכבי תל אביב. סיימת השנה מקום שני. מכבי תל אביב כדורסל. אמרו אנחנו הולכים לזכות בפיינל פור השנה. לזכות. לא. וזכו. אבל כשהם רואים הזדמנות, הם הלכו על זה בכל הכוח. ולא יצירו ולא כלום. נכון, גם באר שבע נלחמה בכל הכוח, עד שנגמר לה בלון, נגמר לה אוויר. כמו מאור מליקסון. גם המון מזל היה למכבי תל אביב בכדורסל. מאור מליקסון כבר היה אצלנו, בסדר, ומנסים להביא אותו. אבל אם זה לא ילך... בגלל זה אני אומר שצריכים לעשות הכל כדי להביא אותו. יש לזה משמעויות במנויים, יש לזה משמעויות של קהל, יש לזה משמעויות של חדר הלבשה, ויש לזה משמעויות של יכולת. שנייה. אני חושב שמאור מליקסון יעשה בבאר שבע את מה שאירן זהבי עשה במכבי תל אביב, וגם 2 מיליון יורו, גם 2 מיליון יורו, כן. מי ייתן לך 2 מיליון? תגיד לי, ואם אומרים לך מאור מליקסון או יוסי בניון, מה אתה... מאור מליקסון בלי שום צל של ספק. אני גם חושב. למה? אני חושב שאם דיברתם מקודם על מרקם חברתי, אני חושב ששחקן כמו יוסי בניון, שלדעתי מבחינת יכולת גמר את הסוס שלו, הוא הרבה מעבר לשיא שלו. אנחנו ראינו הרבה פעמים את האגו של יוסי בניון לשחק תפקידים, גם בנבחרת וגם בקבוצות שלו. בשקל לא הייתי מביא אותו. ההתעקשות הזאת של להישאר באירופה כדי לא לחזור לארץ, בשביל לחמם ספסל בליגה שנייה, זה מראה על האגו של השחקן. בליגה ישראלית, אתה יחד שלו, הוא מפיל את השוער של העונה ועושה גולים. אתה לא צריך שחקן שיעשה לך טובה. מאור מליקסון מחובר לקהל, מחובר לעיר. הוא היה פה מלך, יש לו טעם, הוא יחזור. יוסי בניון גדל פה. הוא יחזור. מגיל ילד הוא משחק בפועל באר שבע. יוסי בניון אין לו זהות בכלל לבאר שבע. הוא גדל פה. אני מסכים. וברגע שהוא היה בגיל נוער, וברגע שהוא יצא מפה, זה הכל יצא החוצה. ברגע שהייתה טעם, אין לו זהות בכלל לעיר ולא לדימונה ולא לכלום. הוא שכח, זהו, הוא שכח. אתה יודע, אומרים, אל תשכח מאין באת ולאן אתה הולך. הוא שכח את זה לגמרי. הוא לא יודע לאן הוא הולך. הוא לא יודע מאיפה הוא בא, והוא לא יודע לאן הוא הולך. ניר לזר, מספרים לי שאתה פעיל בפייסבוק, כותב כל מיני פוסטים מעניינים. כן, הפייסבוק זה הפסיכולוג שלי. אני שופך לשם הכל, בלי צנזורה ובלי... רק על הפועל באר שבע או באופן כללי? לא, באופן כללי על הכל. והפועל באר שבע במרכז העניינים? הפועל באר שבע השנה תפסה חלק מאוד משמעותי מהפייסבוק שלי. והבנתי שאתה די קריש בעניינים האלה, מגיבים בך, אתה עושה בלגנים, וזה מה אתה כותב שכל כך מסעיר את הרשת? זה תלוי אחרי איזה משחק, זה תלוי מתי. רוב הפוסטים שלי הם די ארוכים. יש הרבה מאוד נקודות השנה שלא אהבתי, ולא התבאשתי להגיד את זה. גם כשהיינו לפני הפלייאוף העליון, לפני הפלייאוף, ולפני שהתחילה כל ההידרדרות, יש הרבה מאוד דברים שלא אהבתי בהתנהלות של הקבוצה. כמו מה? פרט? מה? כל מיני דברים. כמו למשל התנהלות של מאמן. אני לא אהבתי את זה ששבוע לפני משחק העונה האחרון שהיה לנו עם מכבי תל אביב בבלומפילד, הוא יצא בהצהרות שהראש שלנו בגביע. זה רק מראה על גישה. הניהול משחק של אלישע לוי לדעתי
הוא בין הגרועים בליגה. באופן כללי? באופן כללי, הניהול משחק שלו. הוא בן אדם מאוד מאוד חמוד, הוא בן אדם מאוד מאוד שקט, ויכול להיות שזה מה שמערכת כמו הפועל באר שבע צריכה, אבל מבחינת ניהול משחק ומבחינת ללכת עם מומנטום, בואנה, זה בן אדם שלקח אליפויות. אבל אני מסכים איתו. גם אתה במכבי חיפה, אני מסכים איתו חליפות. זה לא חוכמה. אתה מזלזל בי? חס וחלילה. אני אפילו בנוער בתר באר שבע. חס וחלילה, חס וחלילה. אז אני לצורך העניין. אני מסכים חלקית עם ניר, בקשר ל... הרבה משחקים ראית את... אליש המקובע, בחילופים קבועים. לא רק מקובע. בדקות מסוימות. ראית אותו. אליש לא יודע לזהות מומנטום של שחקן. בהרבה משחקים, הוא יושב בספסל, ובמקום, כשהקבוצה בפיגור, במקום לקום ולרוץ הקווי ולא זה, כמו בקריית שמונה, במשחק... זה עניין של סגנון, אבל הרבה מאוד פעמים באר שבע חזרה מפיגור. חזרה מפיגור. בשביל לחזור מפיגור זה מה שאתה צריך להיות בפיגור. אתה כמאמן יודע את זה טוב מאוד, שאתה על הקו עומד ודרוך, ואתה עושה את זה במיוחד שאני רואה אותך. זה סגנון שלי, בסדר. זה מלהיב. אני לא יושב שנייה, אין לי כיסא. אתה מלהיב את השחקנים. לי אין כיסא. אתה מדליק את השחקנים, אתה מזרים להם דם. אבל לפעמים אני חופר להם, הם משתגעים כבר, ואני משגע אותם, כאילו אני מפעיל אותם, כאילו הם רובוטים. טוב מאוד, כי אתה רואה מהצד את זה, ועובדה שיש הצלחות. לא תמיד, לא תמיד. אני אומר, בסדר, אם אתה מוביל, אני יודע, 3-4-0, בסדר, סבבה, תהנה מהמשחק, שב וזה. אתה רואה שאתה בסדר ועשר וכל זה. אבל אם אתה רואה שאתה עדיין, גם ב-0-0, קבוצה היא עדיין בלי זה, אתה צריך להכניס אותם, לתת להם את הדרייב של המשחק, וזה, זה, הוא צודק בזה. תשמע, נגד... ולאלישה בהרבה משחקים לא היה את זה. אבל בסך הכל... זה לא רק זה. הוא מאמן לדעתי... רגע, יש לך ביקורת לא רק על אלישה לוי, גם על ההתנהלות של ההנהלה וכל מיני דברים כאלה? כן, בכל מקרה מכיר... כן, אז חכה. בוא נשאיר את הצופים שלנו במתח. יאללה. ואנחנו מקבץ פרסומות קטן, ונחזור עם ניר לזר, מה יש לו נגד הנהלת הפועל באר שבע? השניצל בשבילך לשבת, ארכידה כבר איפה. תספר לנו על הקצבייה שלנו, בבקשה. הבשרים שלנו מגיעים מהמשחטות האיכותיות ביותר. בקצבייה שלנו מקפידים על תנאי תברואה, ולא פחות חשוב, ההכשרים המהודרים ביותר. שהבשר יהיה טרי טרי. חיפשת אותנו? גרר יורם, שירותי גרירה, תיקוני דרך והתקנת מדברים עד בית הלקוח. קוראים את הרשת, ניר לזר, אתה רוצה לקרוע את הנהלת הפועל באר שבע? לא, לא לקרוע, תודה, היו נקודות העונה שהיו לא טובות גם מבחינת ניהול, כל סגת הכרטיסים מול מכבי תל אביב, כל מה שהיה במשחק בית האחרון מול מכבי תל אביב. היו דברים קטנים, לא... אוקיי, אבל הם... אני לא מאלה שיצעקו להנהלה שצריכה ללכת הביתה, ממש לא. הנהלת הפועל אבל למדה מזה, ואתה רואה שבמהלך העונה... תוך כדי הם ניסו, אבל עדיין הם פישלו, ניסו לעשות תיקונים וכל מיני שיפורים בנושא הזה. לא כל כך הצלוח, לא כל כך צלח להם. צרם לכולם המשחק האחרון עם מכבי תל אביב, עם מה שקרה שם עם האוהדים, שהתערבבו עם האוהדים של הפועל באר שבע. אשמים האוהדים של הפועל באר שבע. אבל... אשמים האוהדים של הפועל באר שבע. אבל לפחות אתה רואה שיש מגמה של שיפור, הם החליפו את החברת מכירת כרטיסים, בוא נראה, לקחו את חברת שפע. אני לא קורא לתלות את אסי, ממש לא, אני חושב שאסי צריך להמשיך, אלונה בטח ובטח אסי רחמים. אני לא אוהב את העובדה שצולבים אותו, בסך הכל הוא רוצה, אם לא עושים לו טועים. לא הזכרנו את השם שלו, זה אתה העלית עכשיו. זה אני העליתי, נכון. דיברנו על ההנהלה, הוא חלק מההנהלה, מה זאת אומרת. אז אתה בעדו, נגדו, לא הבנתי. הוא יושב ראש הנהלת הפועל. לא, מנכ״ל. מנכ״ל. יושבת הראש. אני רק בעד שהוא גם ילמד מהטעויות שהוא עשה.
אני חושב שמחירי הכרטיסים כאן לא מופקעים קצת. למה אתה אומר שהוא עשת את ה... דרך אגב, היא הצהירה שתעלה שנה הבאה את מחירי המנויים והכרטיסים. עוד פעם. קבל עם ועדה, היא כבר אמרה. אתם רוצים, היא צודקת. מה רוצים... צודקת? תגיד לי, המשכורת שלך עלתה? היא רוצה שדרוג, אתם רוצים שדרוג, זה עולה שנה... כסף. תגיד לי, אתה עובד כשאתה במה... רוצה מכיכרות, ארנונה נותנים לך, לוקחים לך יותר. אתה רוצה... אני מכיר אנשים שבאצלנו החדש שמוכרים לשלם גם 150 שקל. אנשים אליהם עלי חול. עולה כסף. בוא תראה בלשכת העבודה, אני שם, כל שבוע, אני רואה כמה אנשים מוגעים בטוב. אנחנו מה זה כדורגל העשירים בלבד? אנחנו פה, התושבים בבאר שבע חיים בעולם אחר. אתה יודע, אנחנו חיים בבועה. אני הייתי בתל אביב. כשאני כל פעם נוסע לתל אביב, אני חושב שאני מגיע לחוץ לארץ. ואתה יודע למה? בגלל ההתנהגות הזאת שלך. לך אתה לבלות בתל אביב, לשתות כוס בירה, תראה מה המחירים שם. לך תיכנס למועדון הזאפה, לראות תופעה, כמו שאתה אומר, למה ככה, למה ככה, לך תראה מה משלם. מה זה קשור? כנס אבל? אתה חושב שהדברים הדברים עולים למה? כסף. למה? תגיד לי, יש לי את התנאים. הדברים עולים כסף, מה אתה רוצה לקבל הכל בחינם? מה זה, לשכת השר? תגיד לי, זה כדור... אני לא מבין, מה אתה רוצה, שתממן אותך? אתה לא נותן לדבר לאף אחד, אה? לא. זה כדורגל העשירים בלבד? אתה רוצה... מה זה תממן אותי? אני מממן אותה עם הארנונה שלי. אתה רוצה... היא לוקחת כסף מהעירייה כל שנה, מיליונים. היא קיבלה מגרשים בחינם. הוא מוכן להביא את מליקסון בשתי מיליון יורו. בשביל להביא אותו צריך שלם. אתה יודע שבגרונמן יש יותר תאי שירותים מבבסר מיל, על זה אני אשלם 80 שקל? אדוני, עוד מעט יפתח את סטדיון חדש. תגיד, אתה חושב, אין באירופה. אין בעיה. זה הולך ונדע, מתחילים לבנות שם את הגג בר. אני מכיר אנשים שבאצטדיון החדש ישלמו גם 150 שקל לכרטיס. אמצע שנת 2015, אבל אצטדיון כזה לא מצדיק 80 שקל לכרטיס, בטח לא ביציאה 3. למה אתה צועק? אתה צועק כי אתם, אני אגיד לך למה אני צועק, אתם לא נותנים לי להגיב עד הסוף. אתם לא נותנים לי להגיב, אז אני אצא כדי שתשמע אותי. נכון, כי אני לא רוצה לתת לכם לדבר שטויות. שטויות? כן. כן, תגיד לי, אתה חושב כולם עובדים במכתשים עשירים כמוך? לא כולם עובדים במכתשים. ללכת עם הבן שלי לבת שלי ולשלם 400 שקל כל שבועיים? מה קרה לך אתה? ולא כולם מושניר שאין להם כסף. מה קרה בזה? גם לא כולם פורשים. אז בגלל זה מגיעים לך למשחק אחרון 3,000 צופים. אני ראיתי. אני ראיתי. כשמכבי תל אביב... כדורסל הגיע לגמר היורוליג, אני ראיתי מהלך שם, 10,000 צופים היה לכל אחד להוציא 1,500 יורו, לטוס, לקחת חבילות, לשלם עם ילדים והכל. פתאום יש לכולם כסף במדינה. כשרוצים, אני ראיתי לאן נוסעים הצעירים כמוהו, בכל משחק של הפועל באר שבע במהלך כל העונה, פרצצו 3,000-4,000 צופים בכל משחק, אני נסעתי, אני יודע, אז מאיפה יש להם כסף? מאיפה ש... אני ראיתי הורים עם ילדים והכל בזה. לא כולם משה ניר. אז רגע, אז מה אתה לא אומר? לא כולם מסכנים. שעניים כמוני, מה לעשות? עניים כמוני לא יראו כדורגל. לא, תראה. לא ילכו יותר. החברה שלנו לא מושלמת. החברה שלנו לא מושלמת. עולים חדשים. לא יודע, אולי דני לוי שחלק תלושים. אני יודע מה, יחלק לכם כרטיסים. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה? תגיד לי, מה אתה משווה את הפועל באר שבע למרצדס? זה סוסיטה. למה לא? סוסיטה. אם אתה לא תשאף להיות מרצדס, לא תהיה אף פעם מרצדס. תשאף להיות מרצדס. תשאף להיות הכי טוב, the best. אם אתה רוצה להתקדם, להשתדרג, ואתה לא רוצה שיביאו סגנים בזה, תשלם, תעזור. יש בעלים עשירה. לא רק בעלים. שהיא תשקיע. גם מכבי תל אביב. עיריית באר שבע מהלמונה שלי. איך קוראים לו? אדוני, אני משלם ארנונה. גולדהר. גולדהר מיליארדר, מולטי מיליארדר, אדוני, ולוקח 100 שקל לכרטיס. אבל תראה איזה אצטדיון יש לו. ואיזי שירצקי, לא מולטי מיליארדר. אבל הולכים לבנות לך כזה, בזמן חלוץ. אבל עכשיו אני רואה מסתכלים. אבל בשנה, אמצע שנת... אבל הולכים לבנות, זה לא קורה. עונה הבאה יהיה לך. 2015 מרץ, יש לך אצטדיון. תפסיק לצעוק. לא שומעים, לא מבינים מה אתה מדבר. יש אצטדיון. תשמע, אתה יודע מה? לא מבינים מה אתה מדבר באינטרנט. אני לא מצליח לשמוע בבית מה אתה אומר. דבר. אתה תבין, אתה תבין. אל תדליק אותי. דבר חלש. אני אדבר חלש. תגיד לי, למה בקריית 8-10 שקלים כרטיס וגם שרצקי עם איתורן ואללה בשביל מיליונר? בשביל זה 50 מועדים באו להם לגמר גביע. בשביל זה מה ככה... מה אתה משווה? הירה של 20,000 ל-200,000? בחייך, מה אני משווה? ראיתי, מביאים להם, הביאו משחק אחרון, משחק חינם, לא באים מועדים. משחק חינם, אומרים לה, בוא תיכנסו בלי כסף. לא באים. מה אתה משווה בחייך? עיר של כדורגל כמו הפועל באר שבע, כמו באר שבע? עיר של כדורגל שתישאר בלי אוהדים. לעשירים בלבד. יש לך טעות. כדורגל לעשירים בלבד. זה מה שאתם רוצים. אנחנו נזכור, אתה תראה, כשיפתח האצטדיון החדש, האצטדיון יהיה מפוצץ, ולא יהיה לך מקום. כי כל הכרטיסים ימכרו מינויים מראש. כל עונה. אני אומר לך, יהיה פה בודדים. זה תלוי איזה קבוצה תגיע לשם. יהיה פה מכירת בודדים, כרטיסים בודד לכל משחק. אתה תאכל אותה אם לא תקנה מינוי, ומישהו לא יקנה מינוי, יאכל אותה, זה יהיה בדיוק איזה, שאני... יכולים פה על כדורגל, אתה יודע שאני העונה לא הייתי פעם אחת באצטדיון, מה נראה חברים שלי, כי חבר שלי נסע לטיילנד ונתן לי את המינוי שלו, כולם אומרים ברגע שיפתחו את האצטדיון, אני, כשיהיה לי תנאים לבוא לראות כדורגל, אני אבוא למגרש, אפילו שיש, שים לב, באר שבע השנה, כל משחק ישודרה,
בודד, משחק אחד או שתיים לא שודרה. כל המשחקים משודרה. שודרה איפה? בערוץ עם כסף. אני לא, לא מתחבר לערוץ עם... בבקשה, אני ראיתי כל משחק. גם חוץ, גם שלא נסעתי. אמרתי לך, אתה מהעשירים. מה לעשות? מה? לא רק אני, אתה יודע כמה כמוני יש שנים? אתה יודע שיש עובד מכתשים לשעבר, לא חסר לו, אברהם ויינברגר, כן, יושב ראש עמותת הפועל ספורט למקומות עבודה, שלא מתחבר לערוצים האלה עקרונית, כי זה לוקחים כסף. עקרונית. לא מתחבר, מי ששרוף על כדור וחולה על ספורט, כמוני, כן? רואה הכל. אבל זו קבוצה ציבורית, קבוצה שמייצגת עיר, מקבלת כספי מדינה מהטוטו, מהטלוויזיה, מקבלת כספי עיריית באר שבע מיליונים כל שנה, מארנונה שלי ושלך ושלו, ובסוף לוקחים 100 שקל כרטיס. אבל אתה מצחיק אותי. ציבורית שמייצגת את התושבים. מה אתה רוצה שכמו... אתה ראית קבוצה שמומנת על ידי העירייה, על ידי ארנונה, על ידי זה. נגמר הימים האלה. היום זה הכל ממוסחר, הכל כסף. מה אתה חושב שלאנשים אין גבול ים של כסף? וזה, הכל זה מסחרי. הכל זה כסף מדבר. אין כסף, אין קבוצה. עזב, נגמרו הימים ארנונה, שמה ארנונה. ארנונה זה באצטדיון עוזרים לך. תשמע, השיווק של הפועל באר שבע השנה נכשל בגדול. השיווק של הפועל באר שבע היה צריך לעשות, מערכת השיווק של הפועל באר שבע השנה היה צריך לעשות הרבה יותר. אין בעיה, אל תוזיל את מחירי המנויים בשער 5 ו-2, אבל אין שום הצדקה שבעולם לשלם 80 שקל לכרטיס מבוגר ביציע 3, שלא רואים חצי מהמשחק. למה שם לא עשו מנוי משפחות? למה לא עשו כרטיסים משולבים? למה שם כרטיסים לא עלו 30 שקל? למה לא למלות את האצטדיון? אני אסביר. למה החזירות הזאת? 80 שקל ביציע כזה, בצדיון כזה? אל תענה לנו, אין לנו זמן לתשובה. אני רק ככה, לפני סיום ממש, התוכנית רצה לנו. אני רק רוצה... שש דקות, מה? שש דקות? כן. אתה... הוא סופר, יש לו פוטוריה מתחת לשולחן. אני רק רוצה להגיד שאתה בכדורגל, לא במקרה, אתה בא ממשפחה של אוהדי הפועל באר שבע. ספר קצת. בטח, אני עד גיל 10, אבא ימרים אותי על הידיים והוא אומר שאני בן 5 כדי שניכנס חינם. היום אין דברים כאלה. איך קוראים לו? אבא קוראים לו אוזי. אוזי לזר, בנק הפועלים. אין דברים כאלה. היום הבן שלך אתה צריך לשלם לו כרטיס בן 10 רון, אם לא אתה לא יכול לקנות. לוקח אותו, לא מעניין אותך. אוזי לזר, אבא שלך, ואני ראיתי גם את... שלם, לקחתי אותם למשחקי חוץ, ועשינו פיקניק. תן לבן אדם לדבר, אתה כל שבוע. אפילו אחותי הדסי אוהדת צרופה, שהולכת לכל משלי לא, משלי. יושבת בשער 5. יושבת בשער 5. ואפילו אני ראיתי את אמא שלך. אני רוצה תרומות, כל המילה. סימה, יושבת בקונחייה עם אבא, במשחק מול מכבי תל אביב, ושם רואים את המשחק. זה אני לא ידעתי, חידשת לי. וואלה? כן. אז אני אומר לך. אמא גם נהיית אוהדת. היא גם נהיית אוהדת. אין מה לעשות, זה בית של כדורגל. בית של כדורגל, אין אוהד אחד של כדורגל. אם זה בית של כדורגל, זה בית של כדורגל. אבא שלך, בניגוד לגבי, הוא אוהד קורסה. הוא מחובר לכל הערוצים, יושב, הוא לא הולך למגרש. אז אני לא מבין. אבא שלי, אבל הוא מאלה שלא הולכים למגרש בגלל האצטדיון. אחי, אותו דבר. מלא חברים, אותו דבר. זה מה שאני אומר. כמו שאני אומר. אז רגע שיצא לאלונה ברקת, אלונה, כשיהיה אצטדיון חדש, 300 שקל כרטיס. יש תנאים. תרביצי אותה, שחקו אותה. 300. הכל בפרופורציה. כרטיס בפרופורציה, לא. כרטיס חייל ילדים, 150 שקל. למה? זה גם אני לא מסכים. מרצדס, אתה רוצה מרצדס? או שלא. 150 שקל כרטיס ילד. אז אני אומר לך, אתה חי בבועה, המחירים הם ריאליים מאוד בבאר שבע. ריאליים מאוד, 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 נמוכים. לא בכל השערים ולא לכל המשחקים. לא בכל השערים ולא לכל המשחקים. יש משחקים שיש מקום להוריד מחירים. התייאש מכם לגמרי. טורניר ואנחנו מסיימים. שנה שלמה אתה עובד, אפילו שנתיים, משקיע, אימון אחר אימון, משחק אחר משחק, ולא רק כמאמן, גם כאבא וגם כמנהל וגם מכל הכיוונים. וכל העונה אתה מקום ראשון ומקום שני ומקום ראשון ומקום שני ומקום ראשון ומקום שני, ומגיע לישורת האחרונה, החודש האחרון של הליגה, ארבעה משחקים אחרונים, ואתה תלוי בעצמך, תנצח שני משחקים, תעלה ליגה, ואז מה קורה? בום, התרסקות, דעיכה, צניחה, הפסד ותיקו ועוד הפסד ותבוסה, והכל, כל העסק מתפורר, ובסוף אנחנו נוער ממסמך ביתר באר שבע נשארים בליגה הרביעית והאחרונה, כנראה לא עולים לליגה הארצית, וזה כואב, כואב מאוד. להיות הסגן של בר כוכבה זה לא כל כך מהנה, אפרופו המיקום של הפועל באר שבע בסיום העונה. תודה רבה שצפיתם בנו. אם אני לא טועה, ביום שלישי הקרוב, חג השבועות, אז לא תהיה לנו תוכנית, אבל יש מצב, חברות וחברים, תתעדכנו דרך האתר, אשר חמי אססים שקופית, יש מצב שתוכנית תהיה ביום שני, תוכנית מיוחדת, תוכנית מחוץ לאולפן הזה. אנחנו מתכננים איזושהי הפתעה לקראת חג השבועות, אולי ביום שני, הודעה תימסר בהמשך. תודה רבה שצפיתם בנו,
כל טוב שיהיה לכם, קוראים את הרשת, ביי. חדש בדפוס דיגיטל, הדפסת ספרים ואלבומים דיגיטליים בכריכה קשה. תנו לנו את הזכות לארוז את המילים שלכם בדרך הכי טובה ואיכותית המגיעה לכם. דפוס דיגיטל, הבלעדי באזור הדרום בהדפסת ספרים ואלבומים דיגיטליים בכריכה קשה. שלום גברת, חיפשת אותנו? גרר יורם, שירותי גרירה, תיקוני דרך והתקנת מדברים עד בית הלקוח. הלו, אני רוצה לבשר לכם שאתם לא חייבים טיפול זוגי. גם אם יש לכם רק מזדה או רק פורד, אנחנו הכתובת.